טוב, עכשיו אנחנו מציינים 45 שנה לפעילות ארגון יד שרה, וכתבנו פז רובינזון יצא לערוך היכרות עם הסניף המיוחד של יד שרה בלוד. בבקשה. אנחנו מספקים את השירות ללוד, רמלה ומושבי הסביבה. כ-170 אלף איש. ובצורך התאמה לסוג האוכלוסייה, כך גם התאמתי את המתנדבים. זה ערים שיש בהם אוכלוסייה מגוון מבחינה דתית, יהודים, מוסלמים, נוצרים. זו ערים שבעצם שתי ערים עם אוכלוסייה מבוגרת, אפילו קשישה. יש גם אוכלוסייה פה מעורבת, גם יהודים, גם ערבים, גם נוצרים, כולם. אנחנו משרתים את כל הציבור, ואני פה, איך אומרים, אני מתרגם הרבה במשמרות שלי. אני גם כן, הרבה מוסלמים באים לי פה, ואני מסתדר עם כולם, משרת את כולם. אמא שלה הייתה חולה הרבה זמן, וכל הציוד וכל היחס של יד שרה זה מאוד מרגש כזה. ואני חשבתי, עוד עבדתי, וחשבתי שאני אגיע לכאן. והיום את חווה את זה מהצד השני. אנשים שמגיעים לכאן צריכים את אותו ציוד בשביל קרוב המשפחה שלהם, ואת שומעת את אותם סיפורים שאת היית מספרת בעבר. נכון. ובמיוחד שבה אוכלוסייה שלא מדברת עברית, שזה נורא קשה לה לספר מה היא צריכה. כן. אז זה אוכלוסייה שאני עובדת איתה. עלים חדשים יוצאי ברית המועצות. הצלחתי להביא למתנדבים שיענו לצרכים האלו. זה אני רואה איזשהו אצבע אישית שלי לסניף הזה. אני לקוח פה כבר כ-3-4 שנים, ולהתאהב באנשים זה לא מילה, זה בית. זה סוג של בית שאתה בא מהמתנדבים, מנהל הסניף במיוחד. אתה מקבל חיוך כשאתה מגיע, ואתה מקבל קודם כל הצעות למה שאתה צריך להשיג. אתה יודע שאתה בא עם איזשהו כלי מסוים, אז הם אומרים לך, אני אתן לך כלי יותר טוב. יוסי, מנהל הסניף, ראה אותי הבוקר, הוא היה המום. מישהו שאומר, אוי, התיישרת. איזה יופי. ובאמת, זה היה כיף לבוא לראות את עצמי, שיראה איך זה שווה היה. אתה יכול להראות באמת את תהליך שיפור שעברת ככה במהלך השנים. וואו, זה לא מילה. כן. בהחלט כן. עשינו פה עוד דבר, לאור הדבר שאנחנו מתעסקים עם אוכלוסייה מאוד בוגרת, באחוז גם ניכר, לא כולם יכלו או יכולים להגיע לסניף. ופיתחנו פה עוד מעין שירות אישי שלנו על חשבוננו, שבו אנחנו לפעמים מביאים את הלקוח, את הנדרש, הנזקק, לפעמים מביאים לו ציוד, יש לי מתנדב שעושה את זה, אני עושה את זה, היום בבוקר עשה את זה עוד מישהו אחר. רוב האנשים מבוגרים, הם סובלים מתשומת לב, מחוסר תשומת לב. זה מה שחוסר. אז הם באים ומספרים, ואני שמעתי סיפורים. יש כל כך הרבה סיפורים שאנשים באים לי פה, כל אחד מספר משהו, וזה איך אומרים, אתה נותן להם תשומת לב לאנשים. אני נהנה בזה שאני נותן להם תשומת לב, ואיך אומרים, סיפוק רב יש לי, שאני בא לפה ואני מתעסק עם אנשים.